תערוכה דרך מורה היא תערוכה בעצם מסכמת תהליך של שנת עבודה, תהליך שהתחיל בעצם ברעיון, בפנייה של קרן טראמפ אליי, להציג תערוכה שתאדיר את דמות המורה, ושתמחיש את המושג קסם ההוראה. הילד ואני החלטנו בעצם לעבוד, בעצם להגדיר את הגרעין, את הזירה שבה אנחנו עובדים, ואת האנשים ששתפו איתנו פעולה. ומה שהנחה אותנו קודם כל זה התבוננות במוסרה, בזירה הזאת, במרחב שאנחנו רגילים לפעול בו. ויצאנו לדרך מתוך רצון לבחור מורים שמלמדים במוסרה ובוגרים. בעצם זאת הייתה התשתית של התערוכה. להגיע אל העשייה, אל התהליך, דרך עבודה עם בוגרים ואנשים שאנחנו סומכים עליהם. תערוכה יש לה מכנה משותף אחד לדעתי, והוא העובדה שכל יוצר בסופו של דבר עשה את הדרך שלו, את הבחירה העצמאית שלו, אבל להתחבר לדמויות שמייצגות את הזויות השונות של החברה הישראלית, אבל דמויות שכל אחד מהם כמורה רואה בהוראה ייעוד, רואה בהוראה שליחות. בתערוכה דרך מורה משתתפים 30 אומנים, רובם בחרו בדרך ההוראה. ההוראה היא המקצוע השני שלהם. האומנות בדרך כלל היא הקריירה המרכזית. כמה מהאומנים המציגים היו מוריי וכמה מהם היו תלמידיי, אחרים הם קולגות, כולם אומנים מוערכים ומורים שאני מנהלת איתם קשר מקצועי רציף. ואנחנו לא מפסיקים לדבר ולדון על הוראה, על העצמת תלמידים, על רוח התקופה ועל פני הדור, על גבולות ושיטות למידה, על המדיום הצילומי שמשנה פניו, וכמובן על הזיקה בין אומנות להוראה. כשהייתי קוראת לך צבי פעם ראשונה ולא היית מגיב, וצבי פעם שנייה ולא היית מגיב, אז הייתי אומרת לך צבי, גסטון, אז היית מסתובב אליי או מגיב. המורה הכי אידאלי בעיניי, האמת שהוא ממש היה לי כזה, שזו טלי מכיתה ג' שכבר סיפרתי, שהיא פשוט הייתה מורה ממש ממש מדהימה. חוות במורה עם התיק ועזב את התיק שם עליו, וקפץ דרך החלון, אנחנו כבר קפצנו לפניו, וברחנו מהבניין. חלל ממש לא פשוט, זה חלל של 700 מטר עם שלושה מפלסים, יש גם מדרגות וגם עמודים מבטון וגם תאורה שהיא מאוד מאוד קשה וזה היה מאוד מאתגר. אני חושבת שאיפשהו להרבה אנשים זה נשמע נושא נורא לא סקסאפילי בתוך אומנות, זאת אומרת, מה פתאום מורים, מה פתאום הוראה, זה נשמע מאוד גיקי כזה. אבל בסופו של דבר מה שבאמת מדהים זה שבאמת הרבה אומנים, מסיבות כאלה או אחרות פונים להוראה, ומתעסקים בזה, וזה מן הסתם מעצב אותם בתוך הדברים שהם עושים, בתוך הפרויקטים שלהם, בתוך התחושות שלהם. יש פה שלוש דורות שונים של מורים שמציגים, שהם גם אומנים וגם מורים. יש את הדור של שמחה שירמן, פסי גירש, רונית שני, שהם בעצם גם לימדו כל מיני אומנים צעירים שהיום מציגים פה. הרבה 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 תודה לבית ספר לצילום מוסררה ולחבר טוב אבי סבק, איש מוכשר ויצירתי ונועז. ואדם שלא אמר לו להצעה מאוד לא פשוטה בשביל אומן לנסות לחבר את עולם החינוך ועולם ההוראה אל עולם האמנות בלי להתפשר לא על פדגוגיה איכותית מצד אחד אבל בטח שלא על אמנות מחאתית, ביקורתית, משובחת כמו שמוסררה והם יודעים לעשות כל כך הרבה שנים הם חוגגים השנה 25 שנים, אז מזל טוב. כולנו יודעים שמורה טוב עושה את כל ההבדל, לכל אחד מאיתנו לוקח איתו את המורה שלו לאורך כל החיים
אבל הכיתות סגורות והדלתות סגורות, ואנחנו לא נחשפים כל יום למה שמתרחש שם. מוסררה שלחו צלמים מוכשרים לראות מורים בבית, עם המשפחה, עם התלמידים, אחרי הרבה שנים, לפני שהפכו מורים, כדי לנסות להתחבר לעולם הזה של המורים. לא במקרה המורים וההוראה הגיעו לשוק הפשפשים, אל המקום הטרנדי, התל אביבי, הצעיר, כדי להביא את כולם לכאן.